בואי נדמיין רגע שמתת. כן, מתת. מה, לא יכול להיות? מתת. עכשיו בואי נראה. כמה זמן יעבור וכולם ישכחו אותך? אז זה הולך ככה. בהתחלה המון יפקו וידברו וזה ייקח מקסימום כמה שעות. יכניסו אותך מתחת לאדמה, יסגרו. אולי איזה מישהו אחת או שתיים שנורא אוהבים אותך, יפקו וישתולו וזו, תוך 5-6 שעות הכל נגמר, כן? כל אחד מתפזר למקום שלו, את נשארת שם לבד. בהרבה ספרים קראתי וכתוב שבן אדם עדיין שומע ורואה, אבל הוא כפוא, הוא נראה מת, אבל הוא עדיין שומע ומבין מה קורה. זה מפחיד רצח, אה? וואי וואי, אני לא רוצה שיקברו אותי, אני רוצה שישרפו אותי. יצרפו אותי אם אני מתה, טוב? הפנטום של אותו בן אדם ממשיך לחיות במשך 40 יום. אז כאילו, אני הייתי רוצה שתישארו איתי 40 ימים שם, בקבר, ליד הקבר, שאני לא אהיה לבד. כאילו, תנסו לדמיין. שרוב האנשים מתפזרים וחוזרים לחיים שלהם רגיל, אז יהיה להם עצוב ולא יהיה להם נעים, אבל הם לא יהיו איתנו. ובני זוג לרוב כבר מתחילים מיד לבזול את צדדים. ואני מדברת על קלאסיקה של הז'אנר. כל אחד חוזר ועסוק בדברים שלו. לכולם יש ילדים, לכולם יש משפחה ותעסוקה וזה. אז יפקו ויפקו. אחרי שבוע כבר אף אחד לא זוכר אותך. למה אני אומרת את זה? אז למה פאקינג את כל הזמן דואגת לזה שמה אחרים עוד יגידו? ולמה את כל הזמן רצה סביב כולם ולך לא נשאר אף פעם זמן לעצמך, אה? ישכחו אותך ככה, ככה. לא משנה מה את חושבת שם לעצמך, את כולם שוכחים. המעביד שלך ימצא לך תחליף, בעלך ימצא לך תחליף, ילדים ימשיכו בשלהם. אלה החיים. אז תתחילי כבר לדאוג לעצמך, לפנות זמן לעצמך, ולהפסיק לחשוב מה אחרים חושבים. תתחילי להתרכז בלעבוד איתך עם עצמך, מה את חושבת על עצמך, וכדאי מאוד שזה יהיה רק חיובי ורק לצמיחה.